קנקנים. אנחנו הולכים לדבר על כמה חשוב דווקא להסתכל בקנקן, ולא מה שיש בו. ואני הולכת לדבר בעצם לפני שאני אדבר, אני אדבר לכם על הרקע שלי. שמעתם עליי, אני לא הולכת לדבר, אבל בעצם החשיבות של מה שאני עושה זה בעצם היכולת שלי לדבר על טכנולוגיה וחברה בבת אחת. זה גם מה שמכניס אותי לצרות בדרך כלל. כי כשאתה מגיע לאנשי קבלת החלטות, הם לא מבינים טכנולוגיה. כשאתה מגיע לאנשי טכנולוגיה, הם בדרך כלל לא מבינים מה אתה רוצה מהחיים שלהם ולמה, ואיך זה קשור לחוקים וקבלת החלטות. והחוסר קונקשן כזה בין השניים די עומד באחוריהם. אבל האמת היא שאני אתחיל, עוד לא סיפרתי לכם מה אני הולכת לדבר, אבל זה אנחנו, שאנחנו, כמו שאתם רואים, הבינה המלאכותית, אבל אנחנו נורא שמחים, זה היה דקה אחת לפני המפולת. וממש שנייה אחת לפני המפולת, ובעצם אני הולכת לספר לכם על מאבק שלנו במשך 10 שנים, שזה קרה לפני כמה חודשים, שבאמת זה היה קליימט של מאבק ציבורי מאוד גדול, תקשורתי במשך 10 שנים, שכבר היינו בטוחים שאנחנו אולי נצליח לעשות ולהצליח, ואני אראה לכם את הסוף. הסוף היה כזה, דוד ביטן נכנס לעולם, והידיים הורמו, ובעצם כל האנשים שגם האמינו בדרך שלנו בעצם החליטו אחרת. זה הסוף, אבל עכשיו אני אתחיל מההתחלה. כמה אנשים פה יש להם מאגר ביומטרי ותעודה ביומטרית? טוב, אז אנחנו רוצים לדבר על המאבק בחוק המאגר הביומטרי, ואני בכוונה קוראת לו חוק המאגר הביומטרי ולא תעודות הזהות הביומטריות, כי די ידוע לכולנו בסיבוב. אבל תכף נתחיל מההתחלה. אז אני אתחיל בעצם מההתחלה. כולם יודעים מה זה ביומטריה. בעצם ביומטריה זה היכולת לקחת תווים ייחודיים שלנו, לא משנה כרגע אם זה הקול שלנו, דרך ההליכה שלנו, אם זה הכתיבה שלנו, אם זה ה-DNA שלנו, תווי הפנים שלנו וכדומה וכדומה. ואנחנו לוקחים את זה ואנחנו מזהים אנשים. עכשיו, האמת היא שב-1995 כמשרד הפנים אמר, אני צריך תעודת זהות ביומטרית, הוא התכוון לזה שהוא צריך תעודת זהות ביומטרית, בלי מאגר ביומטרית. זאת אומרת שיהיה לנו תעודה, ואם יעצור אותי שוטר וישאל אותי מי את, אני אגיד לו אני קרין, ואז הוא ישווה את התעודת את טביעת האצבע שנמצאת בתוך התעודה לטביעת האצבע האמיתית שלי. ואז הוא יגלה שקרין היא קרין, או אולי אני מתחזה. עד פה טוב ויפה, כמובן שום דבר לא זז, כמו כל דבר במדינת ישראל. מבקר המדינה התחיל לצעוק, למה אין תעודת זהות ביומטרית, והזמן נקף ועבר. בשנת 2007 מתמנה להיות שר הפנים, אדם בשם מאיר שטרית. ב-2007 הוא מתמנה להיות שר הפנים, והוא מחליט לעשות משהו מאוד מעניין. הוא מחליט לחבר את התעודה עם מאגר ביומטרי, בפעם הראשונה. הוא אומר, לא מספיק לנו תעודה שתזהה אותך מול התעודה, אלא אני רוצה בעצם שכולכם תהיו בתוך המאגר, לא רק בתעודה, לא רק בכיס שלך, אלא שבעצם טביעת האצבעות שלכם ותווי הפנים שלכם, לא רק טביעת האצבעות שלכם, אני נוסף פה עוד דבר, יהיו בתוך מאגר ריכוזי שמדינת ישראל מנהלת אותו, ובעצם מדינת ישראל תוכל, כשיוצר אותי שוטר, לא רק לזהות אם אני זה אני, אלא אם יש הפגנה גדולה, אני אוכל לסרוק את כולכם, ואני אוכל בעצם לדעת מי אתם בלי לשאול אתכם. זה כבר משהו אחר, זה כבר לא אימות זיהוי, מה שתעודת הזהות אמורה לעשות, אלא זיהוי של אחד one to many ולא one to one. טוב, זה היה 2007, יצאנו למלחמה, היינו חבורת די הזויה, למען האמת, אני ועוד קולגה שלי שהוא מהמתכננים אפילו של התעודה הביומטרית, ועוד חבר שהוא האקר, ועוד יועץ משפטי. 4 אנשים, והאמת היא שאף אחד לא התעניין בזה. הידיעות אחרונות שמו אותנו בעמוד האחרון של המחשבים במקרה הטוב, ואתם יודעים, בריבועים הקטנים האלה שאף אחד לא מסתכל חוץ מגיקים, אז שם היינו. והתחלנו להיאבק, אבל יש בעיה, כי ברגע ששר הפנים החליט שהוא מעביר את זה, מה קורה אחר כך? בעצם זה עובר להליך חקיקה. הליך חקיקה זה בכנסת ישראל, ובכנסת ישראל זה צריך לעבור את הוועדה המיועדת בשביל שהיא תבדוק שאותו שר היה בסדר, הוא עשה כל מה שצריך. ושר הפנים בעצם הפך להיות יושב ראש ועדת המדע והטכנולוגיה. כלומר, הוא בעצם הצביע בעד ההחלטה שאותה הוא העביר. ואם אתם רוצים לשאול, כמה היו בהצבעה הזאת? אני אתן לכם לנחש מהר. 5. זמתם. 1-0.
הוא העביר את זה לבד כי אף אחד לא התעניין, כי אף אחד לא הבין במה מדובר. עד שהוא זה טוב ויפה, זאת הייתה הצעת החקיקה, והתקדם, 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 הסדרון אנחנו רוצים בזמן, אנחנו נאבקים ציבורית, פתאום מתחילים להבין מה קורה, ובשנת בערך 2009-2010 אנחנו מתחילים להוציא את זה הרבה לעיתונות, העיתונות סוף סוף נפלה הסימון, מתחילים לפרסם את הנושא של המאגר הביומטרי יותר ויותר, אנשים פתאום מצטרפים אלינו. מדעני פרס נובל וגם מדעני חתני פרסי ביטחון, 84 במספר, חתמו גילוי דעת לראש הממשלה, שאמרו לו כמה זה מסוכן. אז עכשיו לא אמרתי למה זה מסוכן. אז למה זה מסוכן בעצם? לא התעודה מסוכנת, כולם בעד התעודה, כי התעודה מונעת 99% ממקרי הזיופים, היא לא מונעת מקרה אחד. היא לא מונעת מקרה אחד שבו נניח, לקרין יש בעצם שתי זהויות. איך זה יכול לקרות שלקרין יש שתי זהויות? אתן לכם דוגמה. אני עולה חדשה, הגעתי לישראל דרך נתב"ג, קיבלתי תעודת זהות בשם קרין נאור. עכשיו יצאתי מנתב"ג, נכנסתי דרך מעבר אלנבי, ואמרתי להם שלום, קוראים לי שרה לוי, אנא תנו לי תעודה. עכשיו, זה מקרה מאוד ספציפי, שבו בעצם המשטרה לא יודעת לקרין כבר יש תעודת זהות, והיא יכולה להנפיק לי כביכול, תעודת זהות בשם שרה לוי. עכשיו יש לי שתי זהויות, שרה לוי וקרין נאור. אבל זה מקרה מאוד מאוד ספציפי, וגם את המקרה הזה, כלומר, בדרך כלל שולחים למשרד הפנים, מה הדבר הראשון ששואלים אותם? תנו לנו תעודות. יש לך בטח איזושהי תעודה שאומרת שאתה שרה לוי, ומי את וכדומה וכדומה וכדומה. עכשיו, למה הם צריכים את זה באמת? זאת אחת השאלות ששאלנו את עצמנו עוד פעם ועוד פעם. הרי הם לא צריכים את זה באמת לאימות זיהוי. למה חייבו את כל מדינת ישראל להיכנס למאגר ביומטרי בניגוד ובעל כורחכם? אחת התשובות שאנחנו ענינו לעצמנו זה באמת היכולת של המדינה פתאום לגלות מידע שאתם, הם לא צריכים בעצם את הבקשה ממכם. אנחנו יכולים עכשיו בתור המדינה לזהות כל אחד מהאזרחים שלנו מרחוק. יש פה איזשהו, אתם יודעים, זעזוע של היחסים המאוד רגילים בין מדינה למשטרה למשל. תחשבו על סתם הפגנה של מתנחלים. תחשבו על הפגנה של פעילי זכויות אדם, תחשבו על הפגנה של בעצם כל קבוצה שעכשיו יוכלו לזהות אותה מרחוק. אז אמרו בכנסת, אמרו, אנחנו צריכים את זה, כי בסופו של דבר, המקרה הזה המאוד ספציפי הזה של קרין שנכנסת עם שתי זהויות, אנחנו צריכים לזהות את זה. אוקיי, אבל יש פתרונות אחרים. טוב, הם אמרו, מה יקרה אם עכשיו יהיה פיגוע, ויהיו 30 אנשים הרוגים, ואנחנו לא יודעים מי הם, איך נזהה אותם? אז אמרנו להם, אבל כמה פיגועים אתם יודעים שלא זיהו את האנשים נניח תוך 20 שעות, 30 שעות? האם כל מדינת ישראל צריכה להיות בתוך מאגר בגלל שאתם רוצים לזהות אנשים שלהם ממילא תזהו אותם? עכשיו תשאלו את עצמכם באמת למה הם צריכים את זה. אני לא אגלה לכם את התשובה כי חבל על הזמן עליו של כולנו, אבל די נכשלנו. הצלחנו בדבר אחד, אתם לא חייבים לתת את טביעת האצבעות שלכם היום, זה חלק מהמאבק שלנו. זה רשות לתת את טביעת האצבעות, זה לקח לנו זמן להסביר כמה זה מסוכן. זה מסוכן כי ברגע שיש לו למישהו את טביעת האצבעות שלכם, וזה דולף, אני יכולה בעצם לעשות איתך הרבה דברים. למשל, אני יכולה להוכיח שאתם כרגע נמצאים במקום אחר, ולכו תוכיחו שאין לכם אחות. זה יהיה לכם מאוד מאוד קשה. תחשבו שכל מערכת המשפט עובדת על טביעות אצבעות. ומה קורה כשטביעות האצבעות האלה נגנבות, ואפשר להשתיל אותן בעצם במקומות אחרים. יותר מזה, הצבא האמריקאי באפגניסטן היה סורק רחובות שלמים לגבי הטביעות אצבעות בשביל לזהות טרוריסטים שיש להם את המאגרים מאוחר יותר, וככה הם מזהים אותם. עכשיו תחשבו על זה, סתם דוגמה, ממש דוגמה לא אמיתית לישראל, אבל צוק איתן הבא. יהיה לנו הרי צוק איתן לצערנו הבא. ובצוק איתן הבא, למי שידלוף המאגר הזה יכול לעבור ברחובות עזה ולקחת את כל טביעות האצבעות של חיילים שהשתמשו בעצם והיו בתוך, במצורך העניין, באזור מלחמה. יש לזה המון המון משמעויות, ויכולת גם זיהוי מרחוק בלי הרצון שלנו. בקיצור, נכשלנו ביג טיים, במאבק של 10 שנים, ונכשלנו בעצם כי... אני כבר מסיימת, הכישלון הוא צורף גם כך. נכשלנו בעצם כי 8 מיליון אנשים בעצם זה ישפיע עליהם, כל אחד ואחד מכם. אני הוצאתי את תעודת הזהות שלי יום לפני שהמאגר הביומטרי נכנס לתוקף, ככה שיש לי 10 שנים עדיין. אבל בסוף אני חנה, לא תהיה ברירה. הדבר הכי שיצא מהסיפור הזה זה באמת הקמנו חבורה מדהימה. התקשורת הייתה לצידנו. ושכחתי את הדבר הכי חשוב, מה שהיה מדהים בסיפור הזה, ולכן אנחנו בפאק-אפ הזה. תסתכלו בקנקן ולא מה שיש פה. בסופו של דבר,
היה לנו רוב בכנסת שהתנגדו נגד המאגר. הבית היהודי היה נגד המאגר, ישראל ביתנו הייתה מאוד נגד המאגר, חלק מהליכוד היה נגד המאגר, לא כולו. מחנה ציוני היה נגד המאגר, וארץ היו נגד המאגר. עכשיו תשאלו את עצמכם, אם רוב האנשים היו נגד המאגר, איך לעזאזל זה עבר? כל אלה היו נגד המאגר, עד שנכנס לכאן ואומר, מי יצביע בעד המאגר? הוא לא עכשיו לא רואים כאלה. זאת התוצאה. 10 שנים של מאבק, שלא משנה אם התוכן היה נכון או לא נכון, בסופו של דבר מסתיים הדבר הזה. ואני רוצה לגלות לכם, לסיים עם הדבר הזה. אתם יודעים מה זה? זה קינצוגי. קינצוגי זו אמנות יפנית שהיא מדברת על זה שכשנשבר משהו, כשנכשלים, אתה לא זורק אותו לפח. אתה בעצם צובר אותו, זו אמנות מדהימה, בצבעי זהב, ואתה מחבר אותו עוד פעם. ובעצם השלם, שהוא כבר חווה את השבר, הוא הרבה יותר יפה ממה שהוא היה לפני שהוא נשבר. אז אני זה מבחינתי הריפוי לגבי כישלון של 10 שנים. תודה רבה. זה היה, מי שדחף את כל הסיפור הזה מלכתחילה, שזה גם מבקר המדינה מאוד, לא אמרתי את זה, מבקר המדינה מאוד שתקף את זה. הוא אמר, איך אתם יוצאים לפרויקט שהם גם נתנו ל-HP מכרז מטורף של מיליארדי שקלים בלי להוציא מכרז? ובלי שיהיה לכם בכלל, אתה יודע, בפרויקט יש מיילסטונס, יש, לא היה כלום. כלומר, מה? כמה אנשים יש כאלה? כל מה שאלנו. תנו לנו את המספר. כמה אנשים יש להם זהות כפולה? אתה יודע כמה אנשים יש עם זהות כפולה? עד 10 אנשים. זה בדיחה, נכון? אתה מכניס מדינה שלמה של 8 מיליון עד בשביל כזה קייס ספציפי וקטן? מטורף לגמרי. פשוט מטורף. אבל מי שדחף את זה זה היה לוטר, הלוחמה בטרור, שגם את זה מבקר המדינה די תקף, כי הוא אמר, חבר'ה, זה נושא של תעודות זהות. זה משרד הפנים אחראי, זה מה פתאום הלוחמה בטרור נכנסת לעניין ומערבבת לנו למדינה, אנחנו לא חשודים. מה פתאום אנחנו נכנס לעניין הזה? אז זהו, אז לצערנו הצלחנו רק חלקית, לפחות הורדנו את טביעת האצבעות. שזה גם משהו, אבל תווי הפנים עדיין שמה, באופן ריכוזי. מי שלא נכנס עדיין, תנסו לא להיכנס עדיין, כי ברגע שנכנסים פעם אחת זה לתנין. וכנראה זה בטוח אם לא, אין שאלה על זה. אבל זהו, תודה. שאלה ראשונה זה, האם יש אז אני התחלתי בשאלה הזאת, ככה בעצם אני הגעתי לזה לצערי הרב, אם הייתי יודעת שהמחקר הזה יוביל אותי 10 שנים, הייתי מוותרת על המחקר הזה. לא מדברת על מדינות אוטוריטריות, רק מדינות דמוקרטיות. מדינות דמוקרטיות, אנגליה התחילה בזה וביטלה את זה בגלל שהיא הבינה מה המשמעות. הגרמנים, בגלל ההיסטוריה הנאצית, אמרו אנחנו לא נכנסים לשם בכלל, אנחנו רוצים להתחיל לזהות כל בן אדם, מה יקרה אם זה ידלוף? ההולנדים התחילו את זה והפסיקו את זה מסיבות טכניות, כי אתה יכול בעצם, אחוז הטעות, אגב, גם של טכנולוגיה ביומטרית, לא אמרתי, אחוז הטעם הוא לא, הוא קיים. ובעצם צרפת החליטה שזה לא חוקתי, היחידים בעצם שהלכו על זה, וגם זה הודיעו שזה לא חוקתי לפני חצי שנה, זה ההודים. שם זה במיליארדים וזה משתלף, אבל באמת אנחנו, במקרה הזה לא אור לגויים, אנחנו קצת במקום לא טוב. זה הניסיון בגאס? אני, הבג"ץ הוא שלי, נהון נגד הכנסת, 2012, וניצחנו בו אגב. בבג"ץ בעצם חייבו את המדינה לצאת לפיילוט, לא ישר להחליט. אבל אז אמר לי מישהו ממשרד הפנים, ראית פעם פיילוט שלא מצליח? הייתי צריכה להקשיב לו. אז ניצחנו בבג"ץ. שאלה אחרונה ודאי? תבחרי לי, אני לא יודעת מה זה פה. כן. קודם כל, תיקון צריכים למצוא תקיעת אצבעות במשרד הפנים, אבל הם טוענים שזה לא נמצא במאגר. לא, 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 זה נכון, אנחנו נלחמנו על זה, הם צריכים ב-100%, הוצאנו להם את המעיים בנושא הזה. אם אתה בוחר לא להכניס, זה רק
שנייה אחת לראות שאתה לא קיים במאגר, ואז מיד מוחקים. זה בסדר מפלטה, יש כאלה שלא מחליטים ולא יודעים, ואנשים מבוגרים בכלל לא יודעים מה מדובר. חצי מיליון ישראלים או מיליון ישראלים, כל מי שנכנס לארצות הברית הוא נותן תקיעת אצבעות? אני אוהבת את השאלה הזאת, שאלה נהדרת. אז כן, שואלים אותי את השאלה הזאת הרבה, כי אומרים לי, אז א', רק שתדעו שבארצות הברית אין בכלל תעודת זהות, בגלל שהם מפחדים, חס וחלילה, שלא יהיה לך אפילו תעודה שמזהה אותך ופוגעת בפרטיותך. יש את זה לגבי זרים. ואגב, בכל מדינה יש מאגר ביומטרי מסוים, אגב, גם אצלנו יש מאגר חשודים למשל, שזה מאגר טביעות אצבעות, מאגר DNA באנגליה, לחשודים. יש מאגרים ביומטריים, אבל כאן מדובר במאגר שהוא כולל, ריכוזי, בכל מדינת ישראל, בלי יכולת בחירה. אני אגיד לך רק דבר אחד, שגופים ביטחוניים מסוימים החריגו את עצמם מהמאגר הביומטרי, ולא לא בכדי. זוכרים את מבחור? כל החבר'ה שמבחור הזיהו אותם על ידי זיהוי פנים ביומטרי. הם שרופים אגב, הם כבר לא יכולים לשרוף. אבל תחשוב מה קורה, עכשיו אנחנו מתחילים כבר עכשיו, לאט לאט אנשים בני 16 גדלים, גדלים. איך הם ידעו כאילו בן 16 נותן את הטביעות אצבעות שלו? הם לא יודעים אם הוא יהיה במוסד או לא יהיה במוסד, אבל תעזוב את זה, זה נקרא קיצור. מה שאני מנסה להגיד זה, ארצות הברית, ברגע שאתה הופך לאזרח, מוחקים את כל טביעות האצבעות האלה. בגלל שהם דואגים בדיוק לפרטיותך. צריך אז לחשוב שני צעדים קדימה, ואין ספק שזה ידוף אגב. לא היה, מי שיודע את אגרון, תוכנת אגרון שזה נשאר מוחקים, זה לא 9 פעמים, פנטסטי. תודה רבה. פרופסור נהון.